לכל אחד מאיתנו יש כישלונות בעניין הדיבור בלשון הרע. אם זה מעט, אם זה הרבה, חז"ל אומרים, מאוד מאוד קשה להינצל מעניין של לשון הרע. איך אנחנו יכולים לתקן את הדברים שנכשלנו בהם בלשון הרע? דבר ראשון זה שאדם יגיד כל יום בסוף התפילה, אלוקיי נצור לשוני מרע ושפתיי מדבר מרמה, ולכוון שהקדוש ברוך הוא יסייע לו שלא ייכשל יותר בלשון הרע. וזה עצה, אומר רבנו, זה עצה חזקה מאוד, שבתפילה, דווקא בתפילות המסודרות, אנחנו מכוונים על הדברים הפרטיים שלנו, יש לזה כוח גדול ועוד ומאוד מועיל. העצה הראשונה זה בסוף התפילה, אלוקיי נצור לשוני מרע, לכוון שהקדוש ברוך הוא יסייע לנו לתקן את כל אבון הלשון הרע שיש בתוכנו. דבר נוסף, אומר רבנו בספר המידות, עצה נפלאה מאוד, להשתדל להגיד כל יום סדר פיתום הקטורת, כמו שמובא בסידורים, זה לוקח בדיוק דקה וחצי שתיים, ואומר רבנו, על ידי שאדם אומר את סדר פיתום הקטורת, ובפרט סופר בתשומת לב, וגם באצבעות, את 11 הסימנים, על ידי זה מוכלים לאדם את אבון לשון הרע. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.